היי, היום אני רוצה להראות איך אני מכינה לולאה. אני השתמשתי בקרס או בב כזאתי, שאפשר להשיג בחנויות של כלי בית, והנחתי בצורה כזו, ומעל זה שמתי נייר דבק כזה, בשביל להחזיק את זה כדי שזה לא יזוז. אוקיי, אז אני עכשיו לוקחת חוט, אני לוקחת את הקצה של החוט, ואני מושכת אותו עד שאני אגיע לצד השני שלו, תופסת את שתי הקצוות, עכשיו אני מותחת עד שאני אגיע לאמצע של החוט ומניחה את האמצע בצורה כזו. אחרי זה לוקחת חוט שני, גם כן אותו הדבר, מושכת, תופסת שתי קצוות ומותחת עד שאני מגיע לאמצע ומניחה פה על הבב השני. עכשיו נוצרו לי משני חוטים 4 חוטים. יש לי 2 חוטים בצדדים ו2 חוטים במרכז. אנחנו הולכים להכין היום קשר מרובע, כאשר הקשר המרובע יהיה קשר מתחת לקשר, מתחת לקשר, ככה, בצורה כזו. אנחנו נעשה מספר קשרים כאלו עד שאנחנו נגיע ללולאה. אני אתחיל ב2 קשרים, ואחר כך כשאני אגיע קרוב לאורך שאני רוצה, אז אני אחזור ואני אראה איך סוגרים את הלולאה. אז אני מתחילה. אני תופסת את החוט השמאלי, ואני מניחה מעל 2 החוטים המרכזיים, ויוצרת את הספרה 4. לוקחת את החוט הימני, מניחה מעל החוט האופקי, השוכב, ומעבירה מאחורי 2 החוטים המרכזיים, תופסת פה את החוט השוכב ואת 2 החוטים המרכזיים, ותופסת את החוט דרך הלולאה השמאלית לכיוון שמאל. ועכשיו אני תופסת את 2 החוטים הצדדיים ומעלה את הקשר למעלה עד לגובה שאני רוצה. במקרה הזה אני רוצה שזה יהיה צמוד, אבל לא מאוד מאוד צמוד, אני רוצה שישאר קצת רווח פה. זה ישמש אותנו אחר כך לסגירה של הסגירה. עכשיו אני לוקחת את החוט הימני, מניחה מעל 2 החוטים המרכזיים, לוקחת את החוט השמאלי, מעבירה מעל החוט האופקי, מעבירה מאחורי 2 החוטים המרכזיים, מחליפה את האגודל לאגודל שמאל, ותופסת את החוט דרך הלולאה הימנית לכיוון ימין. ועכשיו אני תופסת את 2 החוטים הצדדיים ומעלה את הקשר למעלה. יצרתי עכשיו קשר מרובע אחד. יש לי פה לולאה גדולה, אני מושכת את החוט הזה, שהוא בעצם נכנס פה בתוך הקשר, והוא שייך ללולאה הימנית. אני תופסת אותו ומושכת כלפי מטה, ותופסת גם את הקשר הזה. אז אני מושכת קצת כדי להדק. הופ. ועכשיו אני תופסת גם את החוט השמאלי, אני קצת מהדקת טיפה. עכשיו אני עושה קשר נוסף. לוקחת שוב את החוט השמאלי, מעבירה מעל 2 החוטים המרכזיים, יוצרת את הספרה 4, לוקחת את החוט הימני, מעבירה מעל האופקי, מאחורי 2 החוטים המרכזיים, מוציאה דרך הלולאה השמאלית לכיוון שמאל. ועכשיו אני תופסת את 2 החוטים הצדדיים ומעלה את הקשר למעלה. עכשיו אני לוקחת את החוט הימני, מניחה מעל החוטים המרכזיים, יוצרת את הספרה 4 הפוך, ומניחה את החוט השמאלי מעל האופקי, מעבירה מאחורי 2 החוטים המרכזיים, יוצאת דרך הלולאה הימנית לכיוון ימין, ומעלה את הקשר למעלה. אני אמשיך עוד מספר קשרים, ולקראת הסגירה של הלולאה אנחנו נחזור וניפגש. 2 טיפים קטנים לפני שאנחנו נסיים ונסגור את הלולאה. אני רוצה להראות לכם 2 דברים.
לפעמים קורה שתוך כדי קשירה לא קושרים בצורה אדוקה באזורים מסוימים, ואז מקבלים בליטה כזאת גדולה. מה שעושים בשביל להדק את הבליטה, וכאשר יש לי כבר קשר מתחת שהוא אדוק, בשביל להדק את זה, אני פשוט מושכת את זה קצת. מושכת את החוט הזה, השמאלי. הידקתי אותו, ועכשיו בשביל להדק אותו, אני צריכה למשוך את הימני. אוקיי? דבר נוסף, לפעמים אני גם לא זוכרת עם איזה חוט אני צריכה להתחיל, עם השמאלי, עם הימני, עשיתי הפסקה, לא זוכרת מה, או לא הייתי מרוכזת, ובמקום לפרום, אז מה שאני עושה, יש לי פתרון. כאשר אני רואה את הקו הזה נמצא בצד שמאל, אני יודעת שאני צריכה להתחיל עם החוט השמאלי. כאשר אני רואה את זה, הוא האחרון שלי, כלומר הקו הזה עדיין לא עשיתי אותו, והוא הימני האחרון, אז אני יודעת שאני צריכה להתחיל עם הימני. אני אתן לכם דוגמה. הנה עכשיו זה נמצא בצד שמאל, אני עכשיו עושה את הקשר, התחלתי עם החוט השמאלי, והנה יצרתי את ההמשך שלו שנמצא בצד ימין. אם לא הייתי עושה את זה, ונניח שהייתי עושה בטעות את החוט הימני, אז אני רוצה להראות לכם איך זה נראה. אוקיי? אז זאת אומרת שהקשר, לא הייתי מקבלת את הקשר של פעם שמאל, פעם ימין, פעם שמאל, פעם ימין. אוקיי? אז אני פורמת שוב, ושוב אני עושה שמאל, ומקבלת את הקו הימני. קיבלתי את הימני, עכשיו אני עושה ימני. אוקיי? זהו בינתיים. אוקיי, עשיתי 20 קשרים. איך אני סופרת? אני סופרת את הסמלים. כל אחד כזה זה קשר. אז 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. עכשיו אני רוצה להראות לכם איך אני מסובבת בצורה כזאת. בסדר? יש פה לולאה. מדדתי אותה, והקוטר שלה זה פחות או יותר 10 סנטימטר. ועכשיו מה שאני הולכת לעשות, אני הולכת להוציא את הלולאה שלי מהקרסים האלה. אוקיי? יש פה שתי לולאות קטנות, ואני הולכת להשתמש בסיכת ראש כזו, ואני הולכת לקחת, הנה, אנחנו נעשה דבר כזה. אני הולכת בעצם להכניס שני חוטים, את החוט הזה שנמצא. יש אפשרות להכניס או את שתי הקצוות או את שתי האמצעים לתוך הלולאות. אז מה שאני עושה, אני תופסת את החוט הצדדי, שמה את הסיכת ראש יותר קרוב לקצה, בצורה כזאת. עכשיו אני מכוונת את הלולאה שלי בצורה כזאת. ואני נכנסת לבפנים לתוך הלולאה, כאשר אני מוודא ששום חוט לא נתפס לי בסיכה הזאת בין שני החלקים של הסיכה. אני מוציאה דרך הלולאה, מוציאה את הסיכה, סליחה, ומושכת. צד אחד מחובר. עכשיו נחבר גם את הצד השני. אני שמה את הסיכה שוב פעם פה בקצה, בצורה כזאת, ואני נכנסת פה בתוך הלולאה, בוודא ששום חוט לא נתפס לי באמצע, מושכת, מוציאה, עכשיו
לולאה מחוברת, אבל אני חייבת לחזק אני חייבת לעשות קשר כדי שהלולאה בעצם לא תשתחרר בצורה כזאת. אז אני מושכת. אוקיי, אז אני עכשיו אכניס את הלולאה, אני אשים מקל בתוך הלולאה, ככה שיהיה לי קל לקשור. אוקיי, מה שאני עושה עכשיו בשביל לסגור את הלולאה, אני מושכת ומשתמשת ב4 חוטים ועושה קשר מרובע כמו שעשיתי קודם. אוקיי? ככה אני קושרת ומהדקת את הלולאה כדי שהלולאה לא תיפרם ולא תיפתח. זהו, זה היה קשר חיזוק. וזהו, הלולאה מוכנה.